בסדר גמור. אז לאחר בסדר גמור. טוב, אז אני רק ברשותכם, באמת יש כיסוי של הרבה מאוד מהסוגיות. כן, תציג את עצמך, בייחוד שאין לך כובע שם, שזה תקלה פה שאני לא מוצא אותו. כן. אני דוקטור למשפט בינלאומי, עורך דין והיועץ המשפטי. אז אני רוצה דווקא להתייחס רגע אחד בכובד ראש לסוגיה שבעצם קבעה את לפחות מה שהם מבקשים להציג לציבור כשכבת ההגנה של מדינת ישראל, וזה בעצם הסתייגויות והערות פרשניות. הגדירה פרופסור איין אורן, אין מסלולים עוקפים, אבל במקרה הזה יש לנו דוגמה מוחשית וחשוב שבאמת הציבור בישראל יכיר אותה. פולין חתמה על הצטרפות, אז היא ביקשה להכניס הערה פרשנית, המשפטים מבקש להכניס היום. ההערה הפרשנית הזאת היא בדיוק להכניס, הווה אומר שהוראות האמנה יפורשו בהתאם לדין הפנימי הישראלי או בהתאם להבנתו את המשפט הבינלאומי. העניין זה שההערה הפרשנית הזאת, ברגע שהוגשה, היא מיד נפסלה על ידי המדינות החברות האחרות במועצת אירופה, ולא רק זה, אלא שמאוחר יותר יצא הדוח של הגוף המפקח מטעם האמנה ביחס לפולין. הדוח היה מאוד מאוד אגרסיבי, מה שמאוד לא אומר, היה שם ממש מילים נחרצות ביחס לפולין, ביחס לחובתה לשנות את הדין הפנימי שלה. וממילא אנחנו רואים שהתפיסה של המשפט הבינלאומי, את ההערות הפרשניות האלו במסגרת חתימה על אמנות, צריך להבין שהדבר הזה הוא מאוד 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 לא מהווה הגנה. עכשיו, יש עוד סיפור חשוב לציין, זה שהאמנה הזאת היא הקו הזה, גם מבחינת בוא נאמר, הגדרות החינוך מחדש והגדרות שנוגעות בסוגיות ההגירה וכן הלאה וכן הלאה, זה אמנה עם קו מאוד מאוד, אבל מה שצריך להבין זה שכאשר חותמים על אמנה ולא משנה מה התוכן שלה, אי אפשר לחתום על האמנה ולומר בד בבד בעצם אני לא מסכים. זה מנוגד לאמנה שקובעת את הפרשנות של המשפט הבינלאומי. לא ניתן לחתום על אמנה כאשר בעצם אנחנו שוללים מיסוד את הרעיונות שבבסיס האמנה. ולכן, דרך אגב, זאת של הפסילה של ההערה הפרשנית על ידי המדינות האחרות, כי הם טענו שבאמת סעיף 9 ג' של אמנת וינה לא עכשיו, כאשר אנחנו באים בשם המשרד המשפטים ואומרים, אנחנו נחדיר כאן הערה פרשנית שתגן עלינו, עד עכשיו ברור לי אם זה בורות ביחס לסמא את עיני הציבור בנוגע למהלך שכרגע מקדמים, אבל צריך להבין שברמה המקצועית הדבר הזה לא מחזיק מים. וזה בעצם רציתי לומר, זה שבאמת בפריזמה מאוד למשרד המשפטים להכשיר את השרץ, הדבר הזה צריך להבין שברמה המקצועית לא מחזיק. אז זה בעיקר מה שרציתי לעשות. ממש, אני חושב שבאמת השורה התחתונה הזאת היא אולי המלחיצה ביותר, כי זה השכפה שממשלת ישראל אומרת לנו. אומרת, טובים, נניח, יש דברים לא טובים, אנחנו יודעים לנטרל את הדברים הלא טובים באמצעות אותה הערה פרשנית, אתה אומר פולין ניסתה, לא עבד. אני רק אעיר הערה נוספת, זה שצריך לשים לב שדווקא אנגליה
כמעט עשור, אבל נמנעה עד כה מלאשרר אותה. וכאשר בוחנים את השיח הפנימי באנגליה, מדוע האמנה הזאת לא אושררה עד עכשיו, זה מכיוון שבית המחוקק האנגלי, הפנימי שם, החליט שכל זמן שלא יוסכם על שינוי החקיקה הפנימית של אנגליה, לא יאפשרו חתימה על אמנה שינוי הזה מבחוץ. זה בעצם השיח באנגליה, וצריך אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להיכנס לסחרור בדיוק שבו אנחנו חותמים על אמנה שבעצם כופה עלינו שינויים פנימיים בדין הפנימי שלנו באופן כפייתי. אז זהו. בסדר גמור. תודה רבה. טוב, אנחנו נגוון מעט עם אני חושב נתנו לזה, וזה באמת אחד הנושאים הכי קריטיים, כי זה באמת הנושא של המשפט הבינלאומי הזה, ולכן זה אחד הנושאים המרכזיים. מה? אני יודע, אני אתה תקפוץ עם נושא אחר, אני לא שוכח אותך, שני, בדיוק, אז כתבת לי את המשפט הבא.